שלום לכם לשיעור נוסף בקריאת בכף היד, והפעם איזה סוג של כף יד יש לכם? יש לנו ארבעה סוגים של כף יד, יש לנו אוויר, מים, אש ואדמה. כל סוג של כף יד יראה לנו איך אנחנו מבטאים את עצמנו בחיים. אדמה, אצבעות קצרות בהשוואה לאורך כף היד והרוחב, וכף היד תהיה די מרובעת. אש, אצבעות קצרות בהשוואה לאורך כף היד והרוחב, הרוחב יהיה קטן יותר מהאורך. מים, אצבעות ארוכות בהשוואה לאורך כף היד, הרוחב יהיה קטן יותר מאורך. אוויר, אצבעות ארוכות בהשוואה לאורך כף היד, וכף היד תהיה די מרובעת. איך אנחנו באמת נמצא את זה? איך אנחנו נדע האם האצבעות קצרות, ארוכות, כף היד מרובעת, לא מרובעת? איך אנחנו באמת מוצאים את זה? אנחנו לוקחים את המטר, לוקחים מהאמצע האמצעית עד לקצה התחתון של האצבע, ואנחנו בודקים כמה יש פה. למשל, אני בודק על כף היד שציירתי, יש לנו בסביבות 8 סנטימטר. אתם לוקחים מהקצה התחתון של האמצע האמצעית עד הקצה התחתון של כף היד, ואנחנו רואים שמדובר ב-12 סנטים. מה אנחנו רואים פה? שהאצבעות הן קצרות. האצבע קצר לעומת האורך של כף היד. ואנחנו בודקים את הרוחב של כף היד. הרוחב של כף היד הוא, אנחנו בדרך כלל לוקחים את זה, אנחנו רואים את זה מהקצה של כף היד, עד איפה שהבוען שיוצאת, אנחנו רואים שיש לנו 10. כמו שאמרנו, יש לנו, פה יש לנו 8 סנטים, פה יש לנו 12 סנטים, פה כבר שכחתי, יש לנו 10 סנטים. 10 סנטים. אז לפי מה שהסברנו על איזה סוג של כף היד שיש לנו, יש לנו, אנחנו רואים פה שהאורך כף היד, האצבעות הן קצרות, האצבעות קצרות בהרבה יותר מהאורך של כף היד, והרוחב הוא קצר יותר מהאורך של כף היד. אז אנחנו נדע שמדובר פה באש. אש הסברנו, אצבעות קצרות בהשוואה לאורך כף היד, והרוחב קטן יותר מהאורך. אדמה. בוא נאמר באדמה שאצבעות קצרות, אבל הרוחב יהיה כמו, הרוחב של כף היד יהיה כמו האורך של כף היד. אז מדובר פה שיד שמרובעת, כף יד שמרובעת בקצרות קצרות, שזה טיפוס אדמה. מים, שהאורך הוא גדול יותר והרוחב קטן יותר, והאצבעות ארוכות. ובאוויר, שזה לא כל כך רגיל למצוא, יש לנו אצבעות ארוכות וכף יד שהיא מרובעת. הרבה פעמים אנחנו באמת לא כל כך בטוחים, כשאנחנו מדברים שאצבעות ארוכות, לפעמים כשזה כמעט לפי האורך, בדרך כלל אנחנו, כמו שראינו עכשיו, פה יש לנו 8 סנטים ופה יש לנו 12 סנטים,
אנחנו רואים בבירור שמדבר פה באצבעות קצרות. אבל לפעמים, אם אנחנו מדובר פה למשל ב-11 סנטים, אז כן, אנחנו לא נאמר שמדובר פה באצבעות קצרות. אנחנו נגיד שמדובר פה באצבעות ארוכות. בדרך כלל, האורך האצבעות יהיה כאורך החף היד, או כמעט כאורך חף היד. אז גם תשתמשו הרבה באינטואיציה. אם אתם רואים למשל, מה הדבר הראשון שאתם רואים לבן אדם נכון, שאתם הולכים לקחת את המטר ולבדוק מה האורך של חף ידכם. אבל באותה צורה, גם ברגע שאתם מסתכלים על מישהו בחף ידו, אתם תלכו לפי אינטואיציה, מה אתם מרגישים? אתם מרגישים שמדובר באצבעות ארוכות או באצבעות קצרות, אז תלכו גם לפי האינטואיציה. אני עצמי הולך לפי האינטואיציה. ולפעמים יש גם, כשמדובר שאתם לא כל כך בטוחים, ייתכן מאוד שמדובר באדם שיש לו שני סוגים של חף היד באותו, או שהוא מבטא את עצמו גם לכאורה, גם במים וגם באוויר. אז תבדקו את עצמכם, ייתכן אותו אדם הוא מבטא את עצמו בצורה נוספת בחיים. דרך אגב, האור של חף היד מבטא לנו איך אנחנו מקבלים את ההשפעה מבחוץ, מעצמנו מבחוץ. אז ככל שהאור שלנו עבה יותר, זה יראה לנו שהאדם בעצם קשה לו לקבל השפעה, הוא בדרך כלל אדם שיש לו אור קשה, אור עבה, אז יהיה אדם שפחות יתרשם מהסביבה, הוא יתרשם מדברים שנמצאים בסביבתו. וזה את איך אוויר, מים, אש ואדמה, איך הם מתבטאים בחיינו, איך אנחנו מבטאים את עצמנו בחיים. אני אדבר על זה בשיעור נוסף ובפעם הבאה. תודה לכם שהייתם איתי.